חוזרים לעסוק עכשיו קצת יותר בהרחבה בעניין הריסת הבתים. אמרנו, זה עניין שעוד לא הוחלט בבית המשפט, אבל הוא נדון לא בפעם הראשונה, הפעם בעקבות החלטה של מערכת הביטחון להרוס בתים של מחבלים שהיו מעורבים בשלושה פיגועים שונים. חגי אלעד, מנכ"ל בצלם, שלום לך. צהריים טובים. ומיד מצטרף אלינו גם מאיר דויטש, רכז מחלקת מדיניות תנועת רגבים. נכון, שלום. מחלקת המדיניות, ככה זה נקרא? כן, מחלקת מדיניות. אוקיי, אז מה המדיניות? המדיניות שלנו לגבי השאלה הזאת, אני בדיוק התיישבתי, המדיניות היא שבגץ צריך להימנע מלהתערב בהחלטות של הדרג המדיני, כל מה שקשור למדיניות הממשלה במאבק בטרור. אין ביקורת שיפוטית בכל מה שקשור למאבק בטרור. הגורם שיכול לשאול האם כלי כזה או אחר הוא יעיל או לא יעיל להיאבק בטרור, זה לא בית המשפט, אלא מערכת הביטחון. ומה עמדתכם בעניין הזה? זה לא מאבק בטרור, זו נקמה בחפים מפשע. הדבר הזה, כפי שציינת, כבר נידון בבתי המשפט כבר למעלה מ-150 פעם. אני חושב שהרבה גם העניין הציבורי לאחרונה שהיה בסוגיה הזו, היה אגב ההתבטאויות של חבר הכנסת יוגב נגד השופט פוגלמן. אבל הוויכוח שהיה שם היה ויכוח פרוצדורלי. חבר הכנסת יוגב רצה שיהרסו מהר יותר, ובישראל עומדים על הפרוצדורה. הביקורת שלנו היא ביקורת מהותית, לא ביקורת פרוצדורלית. אנחנו מהותית נגד נקמה בחפים מפשע. מדובר במשפחות שלא חשודות בדבר ולא מואשמות בדבר, והרי אם זה היה אחרת, היו מעמידים אותן לדין. ומדובר בנתונים מצטברים שהם מצמררים. לאורך השנים ישראל הרסה למעלה מ-1,600 יחידות דיור ובתים, פוצצה, אטמה, מדובר באלפי אנשים, למעלה מ-4,000 אנשים באופן מצטבר, שאיבדו את הבית שלהם בצורה הזאת. אז רבים מהם ילדים ונערים. אז אני רוצה לשאול אותך, מאיר דויטש, מעבר לפסיקה של בג"ץ שתינתן בעתירות הנוכחיות, הרי יש פה באמת סוגיה עקרונית, האם פה מדובר בנקמה ובפגיעה בחפים מפשע ובאנישה קולקטיבית של אנשים שבסופו של דבר או בראשיתו של דבר לא היו מעורבים, או באמצעי שהיעילות שלו מוכחת, והשאלה איך אפשר להוכיח יעילות? תראי, עוד פעם, אני חוזר למה שאמרת מקודם. מי שאומר, מי שמחליט האם זה יעיל או לא יעיל, זה מערכת הביטחון, זה השב"כ והצבא וכו'. כאשר לפני עשור, אותם גורמים חשבו שזה לא כל כך יעיל, ולכן הפסיקו את ההריסות. כנראה שבעשור האחרון, מערכת הביטחון הבין שזה כן כלי יעיל, ולכן הוא מבקש לבצע אותו ולקדם אותו. לפני 20 שנה, ראש הממשלה לשעבר, יצחק רבין, זכרונו לברכה, כשהוא רצה להצדיק את הסכמי אוסלו, הוא אמר שהפלסטינאים יוכלו להיאבק בטרור בצורה יותר יעילה מאיתנו. איך הוא אמר את זה? בלי בגץ ובלי בצלם. ככה ראש הממשלה זכרונו, הוא הבין שמדינת ישראל מסורסת על ידי בגץ ובצלם, אז בצלם, כדי להיאבק בטרור. שזה ארגון בסך הכל קטן, אני מקווה שאני לא מעליבה אותך, אבל אתם ארגון קטן ו לא יודעת אם זניח, אבל הוא באמת בשוליים. הייתי שמח לדבר לא על בצלם, אלא על העניין עצמו, עניין ההריסות. ולפני סוגיית היעילות, אולי רק נעצור שנייה ונזכר, שמה שאמנת ג'נבה קובעת נגד ענישה קולקטיבית, ואיש בחטאו יומת, אלו ציוויים מוסריים שצריכים לגבור על שאלות של יעילות. כן, אבל יש רגעים שבהם אתה צריך לקבוע מידתיות, ואתה אומר שיכול להיות שהפגיעה, הענישה, היא לא הענישה בנפש, של אותן משפחות, היא לעתיד לבוא לאותם אלה שאולי מהררים וחושבים ורוצים לממש את הפיגוע הבא, הם יראו מה קרה למשפחה של המחבל האחרון, והם יגידו לעצמם, רגע, המשפחה שלי תישאר בלי בית בחורף הקר. אז עכשיו נדבר על ההיבט הזה. על ועדת שני שהתייחסו אליה בדברים לפני שתי דקות. והאמת היא שאין שום שינוי במסקנות של ועדת שני. כלומר שהכלי הזה הוא כלי שאיננו מרתיע. עכשיו, לשיטתנו, גם אילו מי שהיה מוכיח שהדבר הזה מרתיע, זה היה נותר מגונה. אבל המסקנות של ועדת שני, שהכלי הזה איננו מרתיע, בעינן עומדות. כלומר, מה הדבר הזה אומר? שהממשלה ביודעין עושה עכשיו שימוש בכלי נקמני שיודעת שהוא גם איננו אפקטיבי. כלומר, יש פה אכזריות על גבי אכזריות, והדבר הזה מן הסתם נעשה אך ורק לצרכים פופוליסטיים על מנת לרצות את הלחץ הציבורי בהקשר הנוכחי. אבל זה בגלל שאתה כופר לחלוטין בהערכה של גורמי הביטחון. גורמי הביטחון עצמם סבורים. כי אם גורמי הביטחון בחוות הדעת שלהם,
הם, לגורמי הביטחון, זה לא נכון. יש כאן, לגורמי הביטחון יש כאן ויכוח עם עצמם. ודרך אגב, אגב ועדת שני, כולם זוכרים את מה שהיה כתוב בדוח שלה, בהקשר של חוסר האפקטיביות. אנשים שוכחים שוועדת שני גם אמרה שסוגיית הריסות הבתים מציבה את המדינה על גבול החוק, על סף החוקיות ועל סף הלגיטימיות, ושלא נכון למדינה לנהוג באופן הזה. ואכן, בזכות אותן המלצות, משך 10 שנים, כמעט 10 שנים, ישראל חדלה מלעשות שימוש בכלי הנקמני המתועב והלא מוסרי הזה. אני חושב שזה דבר טרגי, נורא ופסול, שמאז פחות או יותר שנה, ישראל חזרה לעשות שימוש בכלי הזה. ולמה היא חזרה? כי מערכת הביטחון הבינה שאותם המלצות שוועדת שני מלפני עשור, דברים משתנים במאבק בטרור, והדברים משתנו. ולכן היום מדינת ישראל רואה בזה כן ככלי אפקטיבי. את האפקטיביות הרבה של הדבר הזה, לאורך השנה האחרונה, זה אכן הייתה הצלחה מסחררת. השיחה הזאת היא לא שיחה תיאורטית. לא ביצעו את המדיניות, בדיוק בגלל בג"ץ ובצלם, לא ביצעו את המדיניות. אם היו נותנים להם לבצע מדיניות, יכול להיות שהיו חוסכים חיי אדם יקרים מאוד. אני יודע שארגון שלכם... אני תוהה על מה אתה מתרעם, כי האמת היא שבג"ץ שב... כי האמת היא שבג"ץ מתרעם רק כאשר יש פגיעה כלשהי באוכלוסייה הפלסטינית. לעומת זאת, כשיהודים נרצחים ברחובות, היא מתעלמת מכך. וכשיהודים נרצחים ברחובות, בג"ץ ובצלם צריכים להיות בשקט קצת, ולתת למדיניות, למדינה, לבצע מדיניות שיכולה לטפל בטרור הזה. וכאשר בג"ץ, אני לא חושב שבג"ץ אסור לו להתעסק בסוגיה, אבל הוא קיבל עתירה נגד הריסה שהייתה אמורה להיות למחרת, בסדר, שהשופטים יתכבדו, ייסעו לירושלים באותו רגע, יעשו דיון 3, 4, 5, 10 שעות רצוף, יקבלו החלטה תוך 12 שעות. למה צריך לעכב את זה שבוע, ואז עוד דיון אחרי שנה, כאשר מבצעים את ההריסה אחרי שנים... תיקחנו קודם את השופט מלצר שאמר שהרבה פעמים, גם אחרי שמתקבלת החלטה, שבית המשפט מאשר הריסה של בית, מערכת הביטחון משתה חודש, חודשיים, 4 חודשים, אז איפה הבהילות הגבוהה הגדולה? כי מערכת הביטחון צריכה לבצע את זה כשהיא רואה לנכון לבצע את זה, בתזמון שלה. יש מודיעין, אני משער שיש מודיעין בעניין הזה, אני משער שיש השפעות אחרות של כוחות פנויים, לא פנויים וכולי. אבל המדינה צריכה להיות, המדינה רצה, שבוע שעבר, המדינה רצה לבצע את ההריסה, מהר רצו לבג"ץ, בג"ץ, אוקיי, בואו תחכו שבוע. יכול להיות שאם באמת היו מבצעים הריסות מיד, אני ימים אחרי האירועים האלה, יכול להיות שהמחבלים כן היו נרתעים. לא רק זה, יכול להיות שהמחבלים היו מודיעים למשפחה, היו מודיעים למשפחה שבכוונתם לעשות, שחפשו, ואם הם היו מודיעים למשפחה, יכול להיות שגם גורמי המודיעין של מדינת ישראל הייתה יודעת מהפיגועים האלה, והייתה יכולה למנוע אותם מראש. אני אשמח להשיב ולהעמיד דברים על דיוקם. אני רק רוצה להוסיף עוד עניין אחד. תראה, ישראל הרסה הרבה מאוד בתים במהלך מלחמה, שלא יקפצו עליי כל אלה שחושבים שאני רוצה לגונן על הפלסטינים בעזה, אבל היא הרסה בתים גם של חפים מפשע. אתה ראית שהמוטיבציה של חמאס להמשיך ולפגוע בישראל, יש להם בעיות משלהם פנימיות שמונות מהם באמת כרגע. באמת אי אפשר להשוות בין הדברים. לא, אבל אני אומרת, אתה רואה שהריסת בתים... אתה יכולה להשוות הריסת בתים של מחבלים, אחרי שביצוע זה כאקט מרתיע, להריסת בתים בזמן מלחמה, להריסת בתים לא חוקים שנבנו בניגוד החוק ולכן אוכפים את החוק. אי אפשר להשוות בין הדברים, זה סיטואציות שונות לגמרי. הוא לא, מה שאני רוצה להגיד, שזה לא... העיקר שאתם מחבבים את כל הסיטואציות האלה שבהם עושים בתים. זה לא מחסל מוטיבציה. אתה יכול להרוס בית, אתה יכול למנוע פיגוע כזה או פיגוע אחר, אבל זה לא מחסל בסוף את המוטיבציה, והמקורות למוטיבציה נמצאים בכלל במקום אחר. כמו שאמרתי בהתחלה וחזרתי על עצמי, ואני אחזור על עצמי עוד פעם, מי שקובע האם זה כלי אפקטיבי כן או לא, זה מערכת הביטחון. שכבר קבעה שזה לא אפקטיבי. היא קבעה זאת לפני עשור, והיום היא שינתה את דעתה. אני רוצה להתייחס לעוד שאלה. כמו שאני מצפה ממערכת הביטחון. אבל אתה לא מתמודד עם מה ש... כמו שאני מצפה ממערכת הביטחון, היא לא מבצעת מדיניות מלפני עשור, אלא כל כמה זמן היא בוחנת את עצמה. אתה לא מתמודד, ואתה אומר, הם קבעו לפני עשור שזה לא אפקטיבי, וזהו. בסדר, לפני עשור זה לא היה אפקטיבי, אולי עכשיו זה כן אפקטיבי. טוב, את התוצאות של המדיניות הזאת של כוח ועוד כוח, ועד כמה היא אכן אפקטיבית ביצירת חיים של סגסוג שלום ושלווה לכל האנשים שחיים כאן, אני חושב שאת התוצאות של הדבר הזה אנחנו רואים יום יום סביבנו. המדינה לא ביצעת מדיניות. אבל ברשותך. אם היא איתה מבצעת מדיניות, יכול להיות שהם נחסים חיי אדם? אחת לגבי בג"ץ, כל הטענות נגד בג"ץ, עם כל ההתלהבות והפזיזות של רגבים ואחרים, בג"ץ בסופו של דבר אישר בעבר, מאשר עכשיו, ולצערי גם יאשר בעתיד את כל הריסות הבתים. ולכן כל ההתרעמות וההתלהמות הזאת של הימין על בג"ץ מנותקת מהמציאות, והביקורת המהותית על בג"ץ בהקשר הזה, בהכשרה של אקט נפשע של נקמנות נגד חפים מפשע, היא ביקורת של אנשים שבאמת חרדים לזכויות אדם. זאת הביקורת המהותית שצריכה להישמע. שתיים, לגבי סוגיית אם זה היה קורה יותר מהר וכולי, כאילו אז היה מרתיע,
ושוב, שהאכזריות הזאת תתרחש יותר במהירות. אכזריות. סליחה, אני לא הפרעתי לך קודם. סליחה, זה מקומם. יהודים נרצחים ברחובות, ואתה מדבר איתי על זה. לא ראיתי את הארגון שלך יוצא נגד האלימות הזאת, נגד הרצח, נגד ההסתה. סליחה, אני יכול להראות לך את כל ה... יצאנו ועוד איך יצאנו. יצאת, או אמרת, האלימות היא איומה ונורא, אבל ממשלת ישראל ואת מדבר 300 מילים על כך שמדינת ישראל מתייחסת בצורה לא הוגנת כלפי המחבלים. לגבי הנקודה השנייה, סוגיית המיידיות, גם הדבר הזה נבחן בעבר, כי למעשה בזמן האינתיפאדה השנייה, שוב חוזר לדוח ועדת שני, חלק מההריסות שישראל ביצעה לא היו בהליך של, באמצעות תקנה 119 לתקנות האלה לשעת חירום, אלא בטיעון של צורך צבאי מיידי. כלומר, זה נעשה בכלל ללא שום פרוצדורה, ממש כמו בפנטזיות של עמיתי המלומד מרגבים. ואז לגבי אותן הריסות, לגבי דברים שבוצעו בכזאת ברוטליות מיידית, בין היתר הגיעו לאותה מסקנה שהזכרתי קודם. ודבר אחרון, הוויכוח הזה הוא לא ויכוח תיאורטי באולפן הכנסת או בהיכל בגץ. הוויכוח הזה, עכשיו, ההריסות שהיו לאורך השנה האחרונה, מדובר על עוד 9 הריסות ועל עוד 50 אנשים, חצי מהם פחות או יותר ילדים שהרסו להם את הבית, ועכשיו, היום בבוקר, עוד רשימה לא פחות קצרה של הריסות נוספות, עוד אכזריות, עוד נקמנות, והכל נגד אנשים שלא חטאו בדבר. והנקודה האחרונה, וזה אתה מסיים, כן? לפעמים, כשהמדינה מפוצצת, כן? אז זה לא רק הבית והדירה של המשפחה החפה מפשע, זה גם השכנים, כמו שקרה בתחילת החודש בג'בל מוקבר. והדבר הזה התרחש גם לא בפעם הראשונה, זה קרה פעמים רבות בעבר, למרות ההבטחות הריקות והחלולות של המדינה בבגץ, לעשות כל מאמץ, כן, לא לגרום לנזק, נגד אנשים שגם בכלל על המשפחה, רק השכנים. שתי שאלות ששאלת את הציבור. הריסת בתי מחבלים בעד ו... מי תומך ומי מתנגד? אז תמיכה גורפת, אפילו גורפת מאוד. 78% מהישראלים תומכים בהריסת בתי מחבלים, 21% מתנגדים. כי זה נתפס כמה שיכול להרתיע את המחבלים הבאים, וסוג של... לא נכנסנו לשאלה הזאת אם זה ההרתעה, אבל תמיכה גורפת. מה באשר למעורבות בית המשפט? יש מעורבות יתר לדעת הציבור בישראל? אז יש כאן הסכמה של הציבור. 57% מהישראלים חושבים שבית המשפט העליון מתערב יתר על המידה בהחלטות של הממשלה והכנסת. 28% חושבים שלא, אבל זאת עמדה עקבית בשנים האחרונות. כן, אז הציבור הישראלי הולך עם עמותת רגבים, אני חושבת, ולא עם בצלם, וגם זה צריך לומר, לא מפתיע. אבל רגע, אני רוצה להיפרד, מחגי אלה, תודה רבה. לך, מה רצית להעיר עוד? שוב, אחרונה, זה פשוט מקומם שכשבצלם מדברים פה על חפים מפשע, מדברים על משפחות של מחבלים, כאשר ראינו את הרעיון. שהם אכן חפים מפשע, לא חשודים בפשע, בדבר, סליחה, ולא עשו דבר. המחבלים האלה לא גדלו בבקום, גדלו בבתים שתומכים בטרור ותמכו בטרור. המשפחות האלה חוגגות כאשר המחבלים הופכים להיות שהידים. המחבל שרצח שישה יהודים בהרנוף, קרוב משפחה הלך אחרי שנה וביצע עוד פעם פיגוע שיעים. תודה רבה לכם, חגי אלעד ומאיר דויטש. המשפחות האלה הן משפחות של קנים שמגדלים טרוריסטים. מה אתה לא מבין באיש בחטאו יומת? מה לא מובן לך בפסוק הזה? הבתים האלה שמגנים טרוריסטים... נגמר הזמן של האולפן, בחוץ הזמן עומד לרשותכם.